ההר, מקום הקודש, אחרי כי גרשונו מסתפח בנחלת השם, למור לך לכבוד אלוהים אחים. כתוב בגמרא מסכת כתובות, כתוב בגמרא מסכת כתובות, שכל הדר בחוץ על הארץ, אפילו בעיר שרובה ישראל, דומה כמי שאין לו אלו. ומי שדר בארץ, אפילו בעיר שרובה אקום, דומה כמי שיש לו אלוה. מה? רובה גויים. כן, אמרתי אפילו רובה אקו. הלשון הגמרא זה באמת אקום, אבל זה הצנזור, הגויים, אבל הנה חינם, אפילו אקום. אפילו הגויים האלה עובדי עבודה זרה, כי זה מה שהיה מהם. היא עובדי עבודה זרה. עם כל זה דומה כמי שיש לו אלוה. ונשאלת את השאלה מה זאת אומרת, הרי אנחנו רוצים חינוך טוב לילדים, אנחנו רוצים טהרה, אנחנו רוצים קדושה, אנחנו רוצים תלמוד תורה. רוצים בית יעקב, רוצים בית כנסת, רוצים בית מדרש, רוצים מקווה. אין יכול להיות שאדם שנמצא בחוץ לארץ, יש לו את כל הדברים האלה, יש לו מקווה, יש לו בית מדרש, יש לו בית יעקב, יש לו הכל. והוא דומה כמי שיש, שאין לו אלו. ככה כתוב. למרות שכל הקהילה, המעטפת, כל המצדיקים, מיר השמיים וזה, דומה כמי שאין לו אלו, השם ישמור. ואם הוא בארץ, ואם הוא בארץ, והוא כמובן עובד השם, מתפלל, אבל הוא גר בעיר שאין שם במקווה, ואין שם בית כנסת, מתפלל ביוחד כל הזמן, אין לו קדוש, ואין לו שם מיניין, והוא צריך לחנך את משלו לבד, בגלל שאין לו שם בסיעקו ולא תלמוד תורה. אז הוא דומה כמי שיש לו, לא, איך יכול להיות דבר כזה? זה דבר שהוא פלא. ועוד חז"ל אומרים את זה, זה לא איזה רפורמי, כן? זה לא איזה, זה לא יודע מי, כן? חז"ל אומרים דבר כזה, איך יכול להיות? אלא פשוט, שחז"ל מסתכל על המהות, לא על החיצוני. אל תסתכל בקנקן, מה רבי יהודה הנשיא במסכת אבות. אנחנו בדיוק עכשיו לומדים במסכת אבות, בין פסח לעצרת, כן, לומדים במסכת אבות. אז אומר רבי יהודה הנשיא, אל תסתכל בקנקן, רבי אומר, אל תסתכל בקנקן, על מה שיש בו. ויש בו פה, במקום הקודש, בארץ ישראל, זה הקדושה. והקדושה לפעמים לא נגלית. ולכן זה מה שדוד המלך אומר, דוד המלך אומר, הרי חז"ל לומדים את זה מדוד המלך, שדוד המלך אומר, שגירשוני היום להסתפח בנחלת השם, למור לך אבוד אלוהים אחרים, כן? אבל שדוד המלך ודאי לקח איתו את כל כלי הקודש שלו, כל האנשים שהצדיקים שעטפו אותו, הולך איתנו כשהוא גלה למואב, אבל עם כל זה, פה זה מקום הקודש, למרות שזה מואב, זה לא היה ניו יורק, זה לא היה אנגליה, זה לא היה אירופה, זה היה רחוק. זה קרוב לקדושה, זה מואב, זה פה קרוב לארץ ישראל. עם כל זה, גירשון היום מספר מנחת השם, כי המהות של הקדושה היא בארץ ישראל, היא במקום הקודש, היא בירושלים, היא בנקודת הציון, שנקרא ציון, שזה פה הר הבית. ולכן, אנחנו, זה מוסר גדול לנו, שברוך השם זכינו, לשבת מכל אל ההר. זה גם מוסר לנתניהו, ומוסר למנהיגים, לא רק לנתניהו ברמה האישית, אבל למנהיגים באופן כללי, כן? שמקום הקודש הוא נקודת הציון, לכן נקרא שמו ציון, ציון זה נקרא ציון, והקודש יורד בנקודה מאוד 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 דקה וקטנה, שזה בין שני הקרובים, כן? לכן היא גם לא אומרת שאדם עומד בירושלים מאיפה הוא מכוון, אחרי זה עומד בהר הבית איפה הוא מכוון, אחרי זה עומד בעזרה איפה הוא מכוון, אחרי זה עומד מאחורי הכפורת איפה הוא מכוון, כי יש נקודה מאוד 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 ספציפית ששם יורד הקודש. והקודש יורד ומתפשט ומתפשט, כמו שכתוב, מעיין יצא מבית קודשי הקודשים. בכלל המעיין הזה הוא כזה דלוח, קטן, שהיא כזה מי אפסיים. אחר כך הוא לאט לאט מתגבר, הופך להיות מי מותניים. אחר כך הוא מתגבר, הופך להיות מים, מי סחור. אחרי זה הוא מתגבר ואפילו עוני לא יכולה לעבור. אז הרמז הזה, שמשם, זה הרמז של הפסוק, שבעצם יש מעיין, שהקודש יוצא מפה. והקודש הזה הולך ומתפשט, הולך ומתגדל. אבל המהות שלו הוא נקודה מאוד ספציפית. ומי מחובר, מי שמחובר למקום הקדוש הזה, עד כמה שביכולתנו, אין לנו יכולת להגיע למקום הקודש בסיור, כי אנחנו בעצמנו טמאים, והם מתים שנזכה בעוד השם להתאר. וגם הכל, אפילו כשיש קדושה ויש טהרה, גם זה אי אפשר להגיע למקום הקודש, יש הגבלות. מה? פרשת שבוע. על יבוא, כן, גם, זה בדיוק הפרשה. שגם הכהן הגדול יכול להיכנס למקום הקודש בעצמו, אפילו שהוא הכהן הגדול, הוא מבטא את הקדושה בעם ישראל. גם לא יש הגבלות, אבל מה שמוטל עלינו, מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו מוכרחים לעשות, כן? זה בדיוק מידת התפארת, האיזון. מצד אחד, אם לא עולים בכלל, אז אנחנו מפקירים את מקום הקודש בידי התורה, בידי הטמאים. אנחנו ראינו מה קרה שבוע שעבר, כשעם ישראל לא היה בו במשך 11 יום, 13 יום, 13 יום, כמעט שבועיים, אז ראינו מה הם עשו, כן? הם עומדים במקום הכי קדוש, כן, על המדרגות של במערב, ומניפים שם דגלים של חמאס, מניפים דגלים של איזה שם, עוד איזה ארגון של
הנור משהו עושה, אני לא יודע, אני לא יודע, איזה ארגונים שם. מטלים ומטלים. כן, אבל מאיפה, הם יונקים חיות. כי הרי הקליפה, כידוע בקבלה, שכל התומרה והקליפה, אין להם חיות בצד עצמם. הם רק גונבים ניצוצי קדושה. אין להם חיות, התומרה אין לה חיות, כי התומרה אין לה... היא ההפך מהקדושה, היא ההפך מה... החיות זה ריבונו של עולם. מישהו ההפך מריבונו של עולם, או הסיטרה, אז אין לו חיות. אז מאיפה הם יונקים? הם גונבים לצוצי קדושה. זה מה שעושה הנצרות ביחס ליהדות. היא גונבת רעיונו של קודש, וזה מתחיה. זה מה שזה האסלאם, הוא גונב רעיונו של קודש. לכן מרן הרב כותב... זה גם להפוך, שיהודים לגנבו רעיונות מגויים. לכן מרן הרב כותב באורות, שבשביל שאנחנו... וזה לא רק האסלאם והנצרות, בכלל כל תנועה בעולם, קומוניזם, נאציזם, כל תנועה בעולם היא גונבת רעיונות של קודש וחיות מהקדושה. תפקידנו להחזיר את הקדושה לפה. להחזיר את הרעיון, את מה שגנבו, את יצוצי הקדושה שגנבו, גם מבחינה רעיונית, גם מבחינה טכנית, רוחנית. כתוב שעם ישראל יצא ממצרים, אז כתוב שהשרוע כמצולה שאין בה דגן, דגים, וכמצודה שאין בה דגן. מחכים לצירוף, לא? אז כשהם יגיעו אני מסיים, בסדר? אז רק נסיים פה, שמרן הרב מסביר שמה שעם ישראל לקח, את הממון שהוא לקח ממצרים, זה מחמת שבעצם הם רוקנו אותה גשמית, אבל זה היה מחמת שרוקנו אותה רוחנית. זאת אומרת, הגשם והרוח הולכים יחד. וכשעם ישראל בעצם לוקח את כל הקדושה איתו, את כל מה שהוא צבר במצרים, לא רק הצוואר הגשמי, הצוואר הרוחני, ממילא הוא מרוקן את מצרים גם מבחינה גשמית. ואנחנו רואים את זה בחוש, שכשעם ישראל יוצא מאירופה, אירופה הולכת ונופלת. זאת אומרת זה היום. כשעם ישראל הזאת שמצא מאמריקה ויבוא לארץ ישראל, ככה גם לאט לאט הקדושה תהיה פה והאחרית וההצלחה תהיה פה. אנחנו רוצים בהצלחת הגויים, אבל הצלחת הגויים תלויה בהצלחת ישראל, והצלחת ישראל תלויה במקום הקודש. שלצערנו גירשונו, ועכשיו חזרנו במקום הקודש, יהיה רצון שנזכה, להתחבר אליו, להתגדל, להתקדש, נזכה לצבור גם כן גשמי וגם רוחני. יאללה, אה, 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 אה,